שבאת אליי, כל כך אני שמחה שבאת אליי. כן. זה בכלל, כל הסיפור הזה, זה סוג של ויברטור, הוא גם בפתורים, וזה נכנס פנימה, בטח. שלום וברוכים הבאים לתוכנית נוספת של הכל נשים. היום אנחנו נפגוש כאן את המשוררת ריקי כהן לזרוב, את אשת הקריירה יונה אביגיל שלום, וגם את פרופסור דוד יצחק, גבר. אבל תחילה שלום לסופרת ריקי כהן לזרוב. שלום נילי. את כתבת את הספר הנפלא, הווגינה שלי, שלי ודיר בלקום לגעת לי בבלי רשות. למה בעצם כתבת את הספר הזה? כי אני אישה חופשייה. בטח. ויש לי כוס. והכוס הזה הוא שלי, ואני לא מתביישת בו. למה אני צריכה להתבייש בכוס שלי? מה, אני גנבתי אותו? ודאי שלא. הכוס שלי הוא שלי, ואף אחד לא יגע לי בו בלי רשות. נכון. את כל כך צודקת, כל כך צודקת. אבל מה עומד? מה מאחורי? מה המסר שעומד מאחורי הספר הזה, הווגינה שלי היא שלי, ודיר בלקום לגעת לי בבלי רשות? מה המסר? כוס. כל כך צודקת. אולי תקריא לנו קטע מתוך השיר, אם תואילי לקרוא לנו איזה קטע מתוך הספר הזה. אולי איזה שיר בשמחה. שכתבת. אולי אני אפילו אקרא את השיר הראשון. למה לא? זה שיר שנקרא כוס פרטי. בבקשה. הכוס שלי הוא כוס פרטי. פרטי הכוס שלי. פרטי הוא כוסי. כוסי הוא פרטי. פרטי. כוסי. את כל כך צודקת. את הצלחת לנסח בכמה מילים כל כך פשוטות את כל ההוויה הפמיניסטית שלה. כל הדיכוי הנשי מתמצא בעצם בשיר הכל כך נפלא הזה. נכון בדיוק. נכון. כל הדיכוי הנשי בכוס שלי. אתה רוצה לראות את הכוס שלי? לא, אולי יותר מאוחר. אני אישה משוחררת. בוודאי, אבל אנחנו נודה לך בשלב הזה. אז אני לא יכולה להראות את הכוס שלי? הכוס שלך הוא שלך ושישאר אצלך, ואנחנו נודה לך בעניין הזה ונעבור לעניין הבא.